סלט קטניות זה גם בריא וגם מאוד טעים. מיד נערבב, נטבל ויהיה פשוט נפלא. אני משתמשת בשועית אדומה לסלט שועית אדומה. הנה היא פה, היא מושרת לי במים, לוקח זמן, לילה לפחות. המלצה שלי, להחליף את המים תוך כדי ההשריה, לא להתעצל, פשוט לסנן ושוב למלא במים חדשים, קרים, עדיפות לקרים. ההשריה הזאת עובדת מצוין, והנה נחרי בישול ארוך במים. אוקיי, לשים לב, קטניות אמנם מצטיירות לנו כמשהו שמתבשל לאורך זמן, לא בהכרח, לפעמים זה קצר מאוד, זה משהו שמשתנה משקית לשקית, מאריזה לאריזה. אחד הדברים שאני אוהבת לשלב זה בין הכנות חמות, קרות, כל מיני טיבולים כאלה ואחרים, ולצורך הסלט הזה אני הולכת לצלוט עגבניות שרי. אני בוחרת את העגבניות הכי יפות והכי אדומות, פורסת על נייר אפייה, ושולחת לחום מאוד גבוה ככה, בלי טיבול, בלי שמן, על יבש, 220 מעלות עד שהן משכימות לגמרי ומגירות את כל הנוזלים. והנה הן כאן. ככה הן נראות, הן כמעט מצומקות, כמעט נראות מום, עגבניות מיובשות. ואני אופה שום, שיני שום שלמות. שמה בכלי קטן שיכול להיכנס לתנור. יוצקת מעל שמן זית. ופה אני כן מטבלת. פלפל. ומלח. גם את השיניים האלה אני שולחת לאפייה בחום גבוה, 220 מעלות, אפשר ביחד עם העגבניות. וככה זה נראה כשזה מוכן. את השמן אני שומרת, איתו אני אטבל בעצם את הסלט. ואז יהיה לי שמן, זית וטעם שום. ואני יכולה להתחיל לטבל את הסלט. השועית שלי מבושלת והנה היא כאן. אני שמה לב לא להעביר נוזלי בישול, הם אחורים ולא טעימים. את השום עם השמן, כשאני בוחרת כמה שמן, לא לשים מיד את הכל, את מה שנשאר אפשר לשמור לשימוש, אמנם לא שבוע, כמו שמן רגיל, זה נשמר הרבה פחות, כי יש בזה נוזלים מהשום. אז לשים לב, לשמור בקירור ולהשתמש כעבור כמה ימים בלבד. עגבניות צלויות. יש לי פה ממרח עגבניות מיובשות שאפשר גם להכין לבד או לקנות מוכן. לימון כבוש, חמותי מכינה, אני קונה. וכמובן הרבה סבי טיבול בנדיבות, פטרוזיליה, כוסברה, קוצץ דק. בצל לא כולם אוהבים, חי בתוך סלט. אני מאוד אוהבת, זה מוסיף חריפות, זה מוסיף קצת קראנץ'. בצל סגול הוא הרבה יותר יפה לעין, ולכן אני משתמשת בסלט כזה בבצל הזה. ובצל ירוק, החלק הלבן והירוק ביחד. הקטניות אוהבות הרבה מאוד טעם, צריך לתת להם להשתולל. לכן הבצל, לכן כל הכבושים, הצלויים, זה עושה להן רק טוב. לפני שאני מוסיפה כל דבר אחר, אני מערבבת את כל השפע הזה, רק אז בודקת מה חסר לי. מלח לא צריך. טיפ-טיפה חומץ בלסמי שייתן איזושהי חמיצות מעודנת, ולימון. שמן כאמור, יש משמן השום, לא להוסיף עוד. זהו, הסלט היפה הזה והבריא הזה מוכן, והנה לצלחת ומיד לבטן, לא לשמור אותו, לא לחכות איתו, הוא פשוט זועק לביס. אני הייתי, ביי, הולך לאכול.